שלום. אפשר להתחיל, תמר? טוב, אפשר? יש הפסקה קטנה? אפשר להתחיל? טוב, אז ערב טוב, בשורות טובות, בעזרת השם, שהדברים יהיו באמת לזכרו ולעילוי נשמתו של גלעד. טוב, אז בעצם תמר בעיקר ביקשה ממני שנעשה ערב של שאלות ותשובות, אבל אני אתן בכל זאת כהקדמה קצרה, ככה לקראת חג הפסח. חג הפסח שקרב ובא, באמת, זה יום עצום, חג עצום בשנה ולילה מדהים. שימו לב שבלילה הזה, ביום הראשון אנחנו אומרים 3 פעמים תהלל. 3 פעמים אומרים תהלל. פעם אחת בבית הכנסת בערב, פעם שנייה זה הלל מאוד מאוד מיוחד שאומרים אותו בסדר. הלל שונה מכל ההללים שאנחנו מכירים. הלל שמתחילים אותו לפני הסעודה, ממשיכים אותו אחרי הסעודה. יש לו הלכות שונות, יש לו גדרים שונים. וההלל השלישי זה הלל שאנחנו אומרים בבוקר. מעניין שלאחר מכן, בשאר השבוע לא אומרים חצי הלל. אז זה פער מאוד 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 גדול. מה שאומר שבאמת היום הראשון זה היום, הלילה הראשון בעיקר, ליל הסדר, לילה כיום יאיר, זה לילה באמת אדיר, שבו זה חסד שבחסד, זה ממש התערותא דלעילא, כאילו שפע מאוד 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 גדול שיורד מן השמיים, צריך לדעת שיהיו לנו את הכלים להכיל את השפע הזה. זה לילה כזה שכתוב בזוהר הקדוש, שכאשר יושבים ומספרים ביציאת מצרים, אז הקדוש ברוך הוא קורא לכל פמליה של מעלה, שבואו וישמעו את השבחים שאומרים עם ישראל לקדוש ברוך הוא. ובאמת גם יום הזיכרון הזה, זה יום שמהווה הכנה לליל הסדר, לחג הפסח. ואצלנו ביהדות אנחנו לא נשארים רק בעולם של רעיונות, אלא גם בעולם של הלכה. מתחילים מהקרקע היציבה, מהדברים הקטנים, מהדברים הפשוטים. זה הכלים שאנחנו יוצרים כדי אחרי זה שנוכל באמת להגיע אל הקומות היותר גבוהות בעבודת השם. השולחן ערוך, קודם כל השולחן ערוך, קודם כל הדברים הבסיסיים, ואין חג שיש בו יותר הלכות מאשר חג הפסח. אבל חשוב לי להקדים, הקדמה חשובה בעיקר לצד הזה של האולם, שהרבה מאוד, אני נכחתי לא מעט פעמים, ואני זוכר את אמא שלי זיכרונה לברכה, כמה הייתה עובדת, המחמירים מתחילים כבר מט"ו בשבט ולפני כן, והחנות, חמץ זה לא, אבק זה לא חמץ, הבית שלנו היה מאוד נקי, אבל בכל זאת צריך, מנהג ישראל, מה זאת אומרת? לא לנקות ולא זה, וזה נפלא, ואני חושב שזה, אני אוהב את זה, אבל אסור שזה, אסור שזה יהפוך להיות סיוט, ומי שזה סיוט עבורו, אז שידע שבחינת ההלכה לא חייבים לצבוע את הבית כל, אשתי סיפרה לי פעם שהיא לימדה שיעור נשים, והייתה איזו אישה עברו לבית חדש באוגוסט, ולקראת פסח הם צבעו את הבית. ככה היא סיפרה בקבוצה, פסח צבעו את הבית, זה לא... אז אני מקווה שאף אחד פה לא עושה את זה, אבל מי שעושה, שיעשה את זה בשמחה, ושיהיה בהחלט אין לזה בעיה, רק אני חושב שהחשוב ביותר זה להגיע לחג על הרגליים. להגיע לחג עם הלב, להגיע לחג שאתה לא נרדם על זה. אני זוכר שסיפרו לנו, אלה שחגגו, לא יודע אם מישהו פה חגג פסח בחוץ לארץ, אז אני זוכר שגם ההורים שלנו וגם ההורים של אשתי מספרים שתמיד הסדר השני היה יותר טוב מהסדר הראשון.
נכון? זה האגדה ככה אומרת. למה? בסדר הראשון כולם עייפים, נרדמים וזה, בסדר השני ישנו, וזה, הסדר השני עכשיו, זה לא יכול להיות כזה דבר, זה כאילו, זה כמו שאתה, אני יודע, אתה מתכונן לאיזה משהו, מתכונן לחתונה, כמו שהוא מסופר בשיר השירים, אותה רעיה מחפשת את הדוד, מחפש, עד שכבר הדוד מגיע, פתחתי את כותנתי, איכך אלבשן, אחצתי את רגלי, איכך את ענפיהם, כבר אני לא יכול, כבר זהו, נכנסתי לישון, אני לא אפתח לו. דודי שלח ידו מן החור ומאיימו עליו, קמתי אני לפתוח לדודי, ודודי חמק עבר. אז צריך באמת, ההכנות צריכות להיות באמת מפוקסות ולהביא אותנו באמת בצורה ראויה וטובה לליל הסדר. כי באמת זה לילה גדול ועצום ונפלא, וזו הזדמנות מאוד מאוד גדולה, שאני חושב שההזדמנות הכי גדולה בזה, של הגעת לבנך, זה הרגשה שאנחנו מעבירים לפיד. אנחנו מעבירים איזשהו סיפור ששמענו אותו, כל אחד פה שמע אותו מהמשפחה שלו, מההורים שלו, וההורים שמעו מההורים, וההורים שמעו מההורים, וההורים שמעו מההורים. וזה סיפור מדהים שעובר 3,500 שנה, והוא לא משתנה. המנגינות קצת משתנות, הטעמים טיפה משתנים, הסיפור במהותו לא משתנה. ואם חס ושלום היה איזשהו דור שהיה מחליט להשבית את מרוץ הלפידים הזה ולא להעביר אותו הלאה, אז חלילה הסיפור היה נשכח. והסיפור זה לא סתם סיפור, זה סיפור של היסודו של עם ישראל, השפע והחסד שעשה הקדוש ברוך הוא איתנו, שם נולדנו בעצם. אז באמת כל ההכנות שאנחנו עושים, החל מפורים, יש דעה שכבר כזה 30 יום לפני החג, דורשים בהלכות החג, אז כתוב 30 יום, זה יוצא מתי? פורים, בט"ו באדר, ט"ו באדר, פורים זה שושן. אז עקרונית יש כאלה שממש מתחילים, לומדים לפחות הלכה אחת, כבר בפורים בענייני פסח, אבל באמת ההלכות גדולות ומרובות, וננסה ככה בסייעתא דשמיא קצת להשיב, וגם לענות על שאלות, ונראה הלאה, אם לא, אני אוסיף, אדבר בענייני ההלכה. אז בבקשה, נתחיל בשאלות שנשלח. כן. אוקיי, אז נשאלתי בוואטסאפ כמה שאלות, אבל אני אשמח שככה לאחר מכן תשאלו אתם. אני לא מבטיח שאוכל לענות פה תלמידי חכמים, רב משה. אם אני צריך את העזרה שלך, אני פונה אליך. אז באמת אני לא יודע ודאי לענות בעל פה על הכל, אבל דברים שכבר לימדתי אותם הרבה פעמים, אז אני אשתדל לענות. אז אני ככה חופר רגע אחד בזיכרון, דווקא שאלו שאלות, חלק מהשאלות אפילו מורכבות קצת. השאלה אחת שנשאלתי, ממש עכשיו שלחת לי, זה שאלת הטופו, האם טופו זה חמץ? אז אני רוצה להגיד משהו על העניין הזה ולהרחיב טיפה את השאלה. קודם כל, טופו זה לא חמץ, טופו זה עשוי, אם אני מבין נכון, מסויה, מגרגירי סויה שטוחנים אותם ומכינים מהם את הדבר הזה, שזה דמוי גבינה או משהו כזה. אבל קודם כל צריך להגיד שבפסח תעשיית המזון היום היא מסובכת מאוד מאוד מאוד. פעם מישהו אמר לי שבלחם שאנחנו קונים בזה, כמות הרכיבים שיש שם, אני לא זוכר את המספרים, מעל 100 רכיבים. זה לא הלחם שאתה עושה בבית. שזה קמח מים, שמן, ביצים וביצה אולי ועוד כמה רכיבים. זאת אומרת, המון רכיבים, בוודאי במוצרים תעשייתיים, שזו תעשייה מאוד מאוד משוכללת ומאוד מורכבת, וכל דבר מכינים אותו מדברים שאי אפשר בכלל לשער מה עושים מזה. ידוע מפורסם על הקוקה קולה, שאף אחד לא יודע את הנוסחה של הקוקה קולה, חוץ מהרב שנותן את ההכשר. והשמועה אומרת שבקוקה קולה יש כוסברה. זה ככה שמעתי פעם. זה סודי, זה אחד הדברים הכי סודיים. במילים אחרות, אני רוצה לומר, התעשייה היא באמת מורכבת, ועל כן
דווקא בימינו שאנחנו קונים בזה, חייבים להקפיד על כשרות לפסח. אני לא מדבר כרגע מצבים שבו אדם נמצא בחוץ לארץ ואין לו, זה הרבה יותר מסובך. אבל בארץ הכלל היסודי הוא צריך, לא קונים דבר שלא כתוב עליו כשר לפסח. עכשיו, בתוך זה יש את הסיפור של הקטניות. ושאלה גדולה, האם סויה זה קטניות או לא, וזה גם שאלה מעניינת בכלל ספרדים וקטניות. אז אשכנזים קיבלו את הקטניות, את גזירת הקטניות, הספרדים. אז אם אני ככה אעשה סקר רגע אחד, יש פה ספרדים שמקפידים בבית על קטניות? מרוקאים מקפידים על חומוס ועל שועית, על כל הקטניות היבשות. כל הקטניות היבשות או חומוס? שועית. הרב, כשאתה אומר מרוקאים, אתה יודע שיש 1000 קהילות אצל המרוקאים. חומוס בטוח. חומוס בטוח. אורז, שועית. אורז יש כאלה שאוכלים. כן. אפילו אפונה יבשה, גם לא כל היבשים, לא בגלל האחסנה בסקים. אפונה ירוקה, כן, שועית ירוקה, כן, חומוס אין ירוק. נכון. ואורז בכלל, מה בכלל שמי? אז אני חושב... זה המרוקאים. כן, אני חושב שזה המרוקאים, יש דעות מנהגים שונים. חומוס אף אחד לא אוכל, כי זה נשמע חמץ, אבל אנחנו באלג'ירים לא אוכלים... אני מיעוט פה? מה? לא, הטוניסאים. אז הטוניסאים אוכלים הכל, זה אני יודע. מה? חומוס לא אוכלים. אוקיי. האלג'ירים לא אוכלים קטניות, כמו שתיארת עכשיו, רק את הקטניות הירוקות אנחנו אוכלים. אז כך שזה נוגע גם לחלק מהספרדים. וטופו, אמרנו, זה עשוי מסויה. עכשיו, יש חידוש מאוד מאוד מעניין של רב משה פיינשטיין. שאלו את רב משה פיינשטיין, חבר'ה בישיבה שמעו את זה הבוקר ממני, רב משה פיינשטיין נשאל האם מותר לאכול בוטנים. עכשיו, בוטנים, יש לנו פה אמריקאים, אתה אמריקאי? חמאת בוטנים אצל האמריקאים זה דבר שהוא, נכון, זה משהו מאוד מאוד חשוב, והרב משה פיינשטיין, הפוסק הגדול, שזכיתי אגב להיות בלוויה שלו, זכיתי להיות בלוויה של רב משה פיינשטיין, 1980 בול, כן, בארץ, הוא נקבר בהר המנוחות, הוא הובא, גופתו, היה באמת גדול הפוסקים בזמנו, והוא נדרש ככה לשאלה הזאת, והוא טען, חידש חידוש מאוד גדול, וזה משמעותי מאוד למי שלא אוכל קטניות, שיכול לסמוך עליו. הרב ליאור סומך על החידוש הזה, ועוד רבנים סומכים עליהם. הוא אומר ככה, כל קטנית שלא הייתה בתקופת הראשונים, שם התחילה הגזרה באשכנז. זאת אומרת, בגמרא כתוב, בגמרא מפורש כתוב שמותר לאכול אורז. זה קבע מזה. כן, הגמרא אומרת אורז מותר. והיא אומרת שאסור לאכול מצה מאורז. אבל אורז הוא לא מחמשת מיני דגן. כך שאף אחד לא טוען שחשוב להגיד, אף אחד לא טוען שקטניות זה חמץ. חס ושלום, מי שאומר דבר כזה הוא טועה טעות חמורה מאוד. כל זה מנהג שהתפתח באשכנז לפני 800 שנה בערך, שעשו את זה בגלל החשש שמה התערבבו גרגירי חיטה בתוך הקטניות. החשש הזה קיים גם היום. אני עוד רגע אפרט בעניין הזה. בכל אופן אומר הרב פיינשטיין, כיוון שזה גזרה שגזרו אותה, הוא אומר ככה, לא ישבו כל חכמי אשכנז והחליטו, מכאן ואילך אנחנו גוזרים גזרת קטניות. הוא אומר, אם זה היה ככה, אז באמת כל הקטניות היו נאסרות. הוא אומר, כיוון שזה לא ככה, אלא רק הם קיימו מנהג שכנראה התפתח לאט לאט בגלל החששות שהיו בכל מיני זה, שמא ימצאו חתיכות מחמשת מיני דגן בתוך האורז או בתוך הקטניות. כיוון שזה ככה, אז זה לא גזירה כל כך חזקה לומר שכל קטנית שנדע עליה אי פעם היא אסורה. מה הנפקא מינה? אומר הרב משה פיינשטיין, כל קטנית שלא הייתה ידועה באותם הימים, אז היא מותרת לאכילה. היא לא בכלל הגזירה של הקטניות. סויה הם לא הכירו. תפוחי אדמה לא הכירו. אתם יודעים מה זה? לא ידעו את תפוחי אדמה. מה, לא היה תפוחי אדמה? לא היה. תפוחי אדמה הגיע לאירופה, ובהתחלה הביאו את זה לאסירים, זה היה מאכל בהמות, והיו נותנים את זה אוכל לאסירים, עד שאיזה, ככה מספרים, איזה אסיר אחד פתאום גילה שאפשר לעשות מזה, לבשל את זה ולטגן את זה, ומאז זה הפך להיות, תירס לא היה.
תירס בא מאמריקה. לפתית, מה שעושים שמן קנולה, רק רגע, ובוטנים לא היה. אז זה בדיוק מה שאני עכשיו הולך להגיד. שנייה, אני אגיד את כל המנהגים. אז לפי רב משה פיינשטיין, כל הדברים האלה, וקינוע, מי ששואל, אז קינוע זה קטנית, זה לא חמץ, זה קטנית, אבל זה לא היה לא הכירו את זה בתקופת הראשונים, באשכנז, ודאי, אז אף מי שזה קטנית, לפי הדעה הזאת, כל אלה לא גזר עליהם, לא נגזרו. ולכן גם בוטנים מותר לאכול. שיטת רב משה פיינשטיין. לא כולם מסכימים לזה. לא, אני אומר ככה גם על ברוך אתה אדוני לך העולם שהכל נהיה מדבור. הרב ליאור מנסה להקל כמה שיותר בנושא הקטניות. בנושא הקטניות. אז למה יש הבדל בין בוטנים לתירס? מה? למה? יש הבדל? זה רק בגלל המנהג. אבל אם אני מקבל את העיקרון הזה, מי שמקבל את העיקרון הזה, מי שרבו מקבל את העיקרון הזה, אז הוא יכול להקל בכל הסדרה הזאת. כדי לשקף להתאים את ההבנה. תירס הוא בא גם טרי, והוא בא גם יבש. כל מה שיבש הוא שם בשקים. אותו שק ששמו חיטה בנגלה הקודמת, לא מקפידים לנער את החיטה. שמים בה עכשיו שועית או תירס יבש. בוטנים באים בקליפה בדרך כלל. גם אם עברו ייבוש, זה בתוך קליפה. אז יכול להיות, אז הנה. אוקיי. אני אומר עוד פעם, מי שהולך על העיקרון, מי שמקבל את העיקרון, לא כולם מקבלים את העיקרון הזה. חברים, לא כולם מקבלים את העיקרון הזה, אבל מי שמקבל את העיקרון הזה, אז הרבה מותר לו. אז אם ככה, טופו, אפילו לאוכלי קטניות אפשר לסמוך. אבל חשוב, לא חשוב, הכרחי, שהטופו שקונים עליו, כתוב עליו כשר לפסח. וסויה וכל מה שקונים כשר לפסח. סויה, אם לא כתוב, למשל רוטב סויה, אם לא כתוב על כשר לפסח, לא. לא מספיקים שהוא חמץ. ממש, נכון. זה מה שזה... מערבבים בו... בוודאי. עכשיו, הספרדים שכן אוכלים קטניות, וזה בסדר לאכול קטניות, הספרדים שכן אוכלים קטניות צריכים לדעת שבאמת לברור את הקטניות כמו שצריך, אורז, ברירה 3 פעמים, ואם אוכלים קינוע, אז לברור את זה, קל יחסית לברור קינוע, כי זה... עכשיו, הגזרה הזאת ממש שייכת גם היום. אני בזמנו הייתי נותן הכשר למפעל לאוכל בעלי חיים בקיבוץ סעד, ואני ראיתי איך מתערבב. למה? בגלל שרוב המפעלים הם מפעלים שעושים את כל הדברים. זאת אומרת, נגיד סוגת, מפעל מאוד מאוד גדול. אז הוא עושה אורז, עושה חיטה, עושה הרבה פופקורן, עושה כל זה. הוא לא מפעל רק לדבר אחד. וזה אותן מכונות, בדרך כלל. אין מכונה לאורז ומכונה, אולי יש 2, לא יודע. בכל אופן, זה אותן מכונות ואותם שקים, והרבה מאוד פעמים מתערבב. ונכון שהיום יש ניסיון להקפיד כמה שיותר שיגיע המוצר המוגמר לחנות, ומקפידים על זה מאוד, באופן רגיל, שיגיע נקי יחסית, אבל עדיין יש, וסיפרו לי תלמידים שלי משגיחי כשרות שהיו בצבא, והרב בטח מכיר את זה, ששם זה מגיע בשקים יותר גדולים, מצאו שם הרבה מאוד חיטה, או מחמשת מיני דגן בתוך האורז. לא, אז אני מדבר אין אורז. לא, כשהם גררו, לא לצבא, לא לפסח. כשהם בררו אורז לקראת הזה, אז הם אומרים, אנחנו בוררים אורז, אנחנו רואים כמה זה. אז לכן אני אומר, מה שאני אומר עכשיו, נכון, גם למי שאוכל קטניות, מי שאוכל קטניות ימשיך לאכול. מי שליבו נוקפו, אז הרב עובדיה אוכל, ואני מניח הרב מזוז אוכל, אז זה בסדר. הגמרא אומרת שאפשר לאכול. חס ושלום להגיד שזה לא בסדר. אבל לברור כמו שצריך את הדברים, וכן. קודם כל, פעם אחת הכנתי שועית, ואז הרדף חוטבים אותה, משרים אותה, ואז אמא שלי אומרת, מה פתאום, חייב לגרור את זה קודם. כי אם יש שם חיטה, אז היא לא תטפח. כן. אז טעות אחת שעשיתי, ואמרתי, כי בדרך כלל היא גוררת רק אחרי שאני... לא, צריך לברור, עצה טובה לברירה, שבוררים דברים, לברור את זה על משטח לבן. משטח אורז, בדרך כלל, יש חרקים לבנים,
אבל בדרך כלל החרקים הם שחורים, כהים וזה, ועד שזה לבן, את רואה את זה הרבה יותר טוב. יש חרקים לבנים. למשל, צריך לזהות את זה, כרוב אדום. מי שלא מכיר את החרקים בכרוב אדום, הם לבנים ממש, וכשאתה מכיר אותם, אתה יכול לראות אותם, איך שהם רצים. זה חשוב מאוד לדעת, ואם עדיף לקנות בזה גוש קטיף, אבל אפשר לברור, אני לא אומר, אפשר לנקות כרוב אדום, אבל למשל החרקים לבנים, אבל ברוב המקרים, אורז, אני, באמת, שנים אנחנו לא מצאנו, לפני כמה חודשים, חודשיים, 3 חודשים, בררנו אורז בבית, ואני רואה ממש את החרקים האלה, זה חרקים שאתם תראו אותם, לא תרצו לאכול בלי לברור. הם די מגעילים כאלה, ממש, וזה היו איזה 2 שקיות, אחת, כאילו זה היה כנראה איזה ליין אחד של סוגת, זה חברה טובה, ושם זה כאילו מבחינתם זה פשלה מטורפת, אבל צריך לברור, משטח לבן, אבל היא הייתה באמצע הגברת. כן, רציתי לשאול לגבי השטיפה של האורז. מה? יש דיון במשפחה שבפסח לא לשטוף, כן לשטוף. לא, אני חושב שאם בררת 3 פעמים, אני לא חושב שיש בעיה. אין בעיה לשטוף, אין בעיה. אם בררת 3 פעמים על יבש, עכשיו הכל בסדר. אנחנו, זהו, עשינו את כל המאמץ. רגע, הרב רצה להגיד. לא, אני רציתי לדעת, בעניין התולעים, אצלי בבית קרה שבקיץ היה אורז בשקית סגורה, אדומה. ישב במזווה, לא יודע כמה, חודשיים, פתחנו את זה, בפנים היו חרקים חיים. הרב מאיר פה הערה מאוד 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 חשובה. האויב הכי גדול של הזה, זה להשאיר את זה הרבה זמן. אותו דבר בסולת. סולת שקשה לברור, אבל אם אתה רואה בעין, שקית סגורה לגמרי. אני לא פעם ראיתי בסולת, הראו לי גם בישיבה, וזה מלא חרקים, מלא. בדרך כלל זה אם השקית קצת פתוחה, לפעמים שקיות פתוחות, לא סגורות כמו שצריך, ממש לא להיזהר, כי זה לא אותם את זה, אז נכנס לחוט, נכנס אוויר. או... כן? אוקיי, הנה. איזה עצה יפה. לא לאגור, יפה. יפה, אוקיי. מה הגברת רצתה להגיד? פתחנו את זה למשל, אז השקית של האורז במקרר, לא תבוסם. לא, העלה דפנה בין השקיות של הקטניות, אני שמה. העלה דפנה מונעים את ה... מונעים, גם את הרעש וגם את הקרב. יפה, אוקיי. וזה עובד. וזה עובד. יפה, הנה, למדנו. הגברת, מה רצית להעיר? וגם יש ריח טוב במזווה. רגע, רצית לומר משהו? כן, 2 דברים. לגבי הטופו, השאלה שאני רוצה לשאול גם, האם נשאר לי טופו חמץ? מותר לי לשמור אותו? כן, כן, כן. אז אני רוצה להגיד גם את הנקודה הזאת. כן. קודם כל, גם מי שלא אוכל קטניות, יכול להשאיר בבית קטניות. זה לא חמץ. יותר מכך, גם חיטה אפשר להשאיר בבית. אני לא משאיר, אני אומר בחששות וזה, אבל מעיקר הדין, חיטה זה... המצה אנחנו עושים מחיטה. אבל צריך להיזהר שזה לא נרטב או לא קיבל לחות. אז מותר להשאיר קטניות בבית. עכשיו, אם את יודעת, את רואה שיש שם רכיבים של... בודקת, רואה ש... עד כמה שאני יודע, אין רכיבים של חמץ ממש בטופו. אבל אם יש רכיבים של חמץ ממש, אז צריך להוציא. אני לא מאוכלי הטופו. שיהיה לי מצב כזה, אבל היה מעניין אותי באמת לדעת. אז תסתכלי ברכיבים, ואני חושב שאין בזה בעיה, אפשר להשאיר. להערה שלה של ימית לגבי האורז, אני יודעת למה היא מתכוונת, בגלל שאנחנו מאותה מוצא. אצלנו, אצל ההורים שלי, כשבישלנו אורז, אף פעם לא שטפנו אותו. ויותר מזה, כשאני רוצה לבשל אורז, אני מרתיחה את המרק או את המים, או לא משנה מה אני רוצה לעשות. רק כשזה רותח, מכניסים את האורז. חליטה. אבל חליטה כזאת, זה חליטה. אבל לפני כן לא מכניסים. אבל לפני כן בוררים. בוודאי. אוקיי, בסדר. לפני פסח אנחנו בוררים את... את מדברת רק על פסח ככה? לפני פסח... לא, אבל השאלה שלך היא רק על... מה שאת אומרת, המנהג הזה הוא רק בפסח? רק בפסח. הבנתי. אני פעם דיברתי... זה חליטה, מה שהרב אומר חליטה זה שהתימנים, יש תימנים. יש תימנים שלכם. כן. כן, אני מסתכל על השאלות הנוספות. אני אסביר פשוט הרב אולי. בבקשה. יש... אמרתי הרב, נו, לא הרב יושב פה.
יש דין שאם חלקנו חיטה שלא נרטבה. לקחתי מים רותחים ב-100 מעלות, אז זרקתי לזה תוך... זה לא יחמיץ, זה לא יחמיץ. אז זה עוד אמצעי הגנה. מכיוון, הלכה למעשה, מכיוון שאנחנו... מרן כותב שולחן ערוך, הפוסקים האחרונים לא שולחים על זה היום, לא עושים חליטה. אבל במצב של אורז, שאולי התערבבה חיטה, אבל בררתי אותו 3 פעמים, ואם יש חיטה אז חלטתי אותה, אז כבר רציתי אותו. זה הגנה נוספת, את מבינה? אתם עושים הגנה נוספת, שאם במקרה נשאר, אז זה לא יפה. נשאלתי פה עוד כמה שאלות. נשאלתי פה עוד כמה שאלות מעניינות. אחד, זה אנשים שיש להם מגבלה מבחינה רפואית של נוזלים. מה יעשו? טוב, אז קודם כל צריך להתייעץ עם רופאים, כאילו, אנשים סקרתיים, חולי אי ספיקת לב, שיש להם, אני לא מבין בזה, אבל הם לא יכולים לשתות כמויות כאלה של ודאי שיש בהם סוכר, כמה ש4 כוסות, 4 כוסות. אז כמובן, דבר שהוא גובל בפיקוח נפש, אין מה לדבר, אבל אפשר, השאלה מה המינימום? אז המינימום הוא כוס, זה אומרים שזה 86 מיליגרם, זה כוס חד פעמית זה 180 מיליגרם, זאת אומרת זה 2/3 כוס, סליחה, פחות, חצי כוס, חצי כוס אפילו קצת פחות מחצי כוס חד פעמית, זה לא הרבה. עכשיו גם בזה אפשר בדיעבד לשתות רק את הרוב של זה. אז מי שיכול להסתדר בזה, מצוין. אם גם זה מסכן אותו, אז בסדר, זה פטור, אין מה לעשות. רחמנא פטרי, אונס רחמנא פטרי, במיוחד שמדובר באמת 4 כוסות דרבנן. כן? עכשיו, שאלות מעניינות, שאלות מהשעה. ליל הסדר במילואים, רופאים ואחיות במשמרת ובזמן כנות, מה עיקר ההגדה? אז באמת שאלה מעניינת מאוד. אני חושב שצריך להיות בהגדה, השאלה כמה זמן יש. כמה זמן יש לקיים את ההגדה. לקרוא את ההגדה ברצף, במהירות, ולאכול באמצע כזית מצה ומרור וזה, אני מעריך שזה יכול לקחת 20 דקות, 25 דקות, נכון? לא יותר מזה. אז אם גם את זה אין זמן, אז אפשר להגיד ככה, שיעשה בהתחלה קידוש, 2 כוס ראשונה. יתחיל מה שכתוב, מתחילים בגנות מסיימים בשבח. זאת אומרת, בתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו במצרים. אחרי זה, כל שלא אמר, אפילו בדיעבד, כל שלא אמר 3 דברים האלו בפסח לא יצא ידי חובתו, פסח מצה ומרור, יקרא גם את הפירוש של פסח מצה ומרור, סיים את סיפור יציאת מצרים. יש לו עוד טיפה זמן, 2 כוס ראשונה, הכי חשוב, כזית מצה, תיאת ידיים, כזית מצה לפחות, יש לו עוד זמן, יעשה את המרור, ברכת המזון, יגיד כוס שלישית, יגיד לפחות פרק תהילים 1, אם יש עוד זמן, כוס רביעית, כל אחד שיעשה כמה שהוא יכול. שאלה מעניינת נוספת שיש פה, זה מה קורה אם אדם נמצא בפעילות מבצעית, והוא צריך, הוא יודע שהסיכוי שהוא בליל הסדר יצטרך להיות בכמה מקומות, הקפיצו אותו וזה, הוא ממש בקונות, הוא עכשיו בפעילות בתוך ח'אן יונס או משהו כזה, איך קיימת, האם בכלל אפשר לעשות ליל הסדר בכמה מקומות? אז קודם כל, יש בעיה של ברכות פה, זה לא בעיה של ליל הסדר, בעיה של ברכות, יש 2 בעיות. בעיה אחת זה שהלכות ברכות. הלכות ברכות, יש שאלה אם אני אוכל במקום אחד וממשיך במקום אחר. האם אני צריך לברך עוד פעם? אז זו שאלה מאוד מאוד מסובכת, מחלוקת שולחן ערוך ורמה. במקרה, דווקא האשכנזים מקלים בזה יותר. הכי טוב זה שאדם יכוון מראש, שאני עכשיו מתחיל את הסעודה פה, ואם צריך אני אמשיך אותה במקום אחר. וכן, ויהיה לו הכל בכוננות. זה מבחינת הלכות ברכות. אבל יש דבר מעניין ששמעתי מרב אושר וייס. רב אושר וייס, שמעתי אחד באמת מגדולי הפוסקים היום, הוא אומר דבר מעניין מאוד. הוא אומר נכון, יש שאלה של הסבה, לא הסבה, מה קורה אם אדם לא הסב. שולחן ערוך כותב שאם אדם לא הסב, אז הוא חייב לחזור ולהסב.
ומצב נשים חייבות, נשים פטורות, יש כל מיני פטורים. הוא בחדש חידוש מאוד מאוד גדול, והוא אומר שכל השאלה היא פה רק בהסבה, הסבה. אבל ודאי שצריך לשבת כשאוכלים את הכזית מצה. לשבת. זאת אומרת, אתה לא יכול לאכול כזית מצה תוך כדי הסתערות, או תוך כדי ריצה, או תוך כדי הליכה. כי לא יאכל עד שיסב, כך כתוב, יסב, כך כתוב במשנה. הוא אומר שזה גם כן דין הסבה, וזה הדין היסודי של הסבה. אז לכן, במקרה כזה צריך, שוב, אם זה פיקוח נפש, אין מה לדבר, אבל ינסה לפחות להתיישב לכזית מצה, כדי לקיים את המצווה, שזה הדאורייתא, 4 כוסות אם הוא יכול, כמה שיכול להוסיף, יוסיף, אבל אני אומר, זאת הנקודה שאני לא פעם שמעתי מחיילים, שבאמת הם נאלצו לקיים ליל הסדר תוך כדי נסיעה בנגמש. נהגנו לחלק לחיילים, עשיתי 15 סדרים בצבא, בצעירים, גם ברמת הגולן. נתנו לחיילים במשמרות ערכת סדר אישי. אני רק רוצה להגיד שהוא היה חצי מפקד שלי בטירונות, משה שוקרון. הוא היה מחזור מעליי, ואני, לא הייתי במחלקה שלך, אבל אני זוכר אותך מהטירונות. תקעתי במחלקה השנייה. סניסן אולי היה המפקד שלי. זה טנקיסטי, כן. אבל אני מחויב בכבודו, לא רק בגלל שהוא תלמיד חכם, אלא גם בגלל שזכיתי להיות קצת חצי חייל שלך. תודה רבה. אז ככה, הנוהל הוא שנותנים לשומרים לפני שעולים למשמרת ערכת סדר אישי. במהלך הסדר, אם הוא יכול לרדת מהמשמרת, מישהו יחליף אותו ויעשה... תבוא על הברכה. אם לא, אז תוך כדי שהוא יושב בעמדה, הוא עושה את הסדר ואוכל ומקדש, והכל תוך כדי ישיבה בעמדה, אם זה שמירה. אם זה סיור, אז היה אפשר לעשות סדר מפלג המנחה לפני הסיור, ואו כשחוזרים בחצות הלילה, אז אפיקומן אי אפשר לאכול, אבל בכל זאת. אפשר, בדיעבד אפשר. באמצע הלילה, בדיעבד. כן. זה אחרי שחזור עד על מה? מיץ ענבים, ברור. פחיות זה מיץ ענבים. כן. כן, ברור. זה סדר, זה ערכת סדר צבאית, זה ערכת צבאית. יפה, יפה, הנה, באמת, זה צבא יהודי, ברוך השם, ברוך השם. זמננו זה לא היה, זה כשהיינו חיילים. לא, אני דאגתי לזה אישית שכל החיילים יקבלו את זה. יפה, יפה מאוד. נשמח לשמוע עוד שאלות. אם יש... אני כתבתי עוד שאלה. אז כן. לגבי הדוחן. כן. עכשיו, אני יודעת שהוא לא... זה קטנית, זה קטנית, זה קטנית, כן. לא מזמן סיפרו לי בג'בר עצמה, בקהילה, בפסח הם עושים חמין מהקטניות הזאת. טוב. אבל השאלה שלי היא אחרת, שקשורה לזה. אני קונה דוחן טחון, כל מיני טבעות. השאלה שלי היא, אולי ישתמשו במכונה במשהו אחר, ואני לא יכולה לשמור את זה. אני חושב שכן, שצריך לבדוק את זה. זהו, נכון? צריך לקנות כשר לפסח. כן. לוודא... אני לא רוצה להשתמש בזה, אבל... כן. לא, לשמור את יכולה, לשמור אין בעיה. אפילו שיש... לא, כן, אבל אולי תחנו את זה במכונה. כן, בהחלט, בהחלט. צריך ממש שזה יהיה כשר. מה? תבלינים, יש תבלין אחד שאני מקווה שפתרו לו את הבעיה. כמון, כמון, מה הבעיה עם הכמון? הכמון, היו מביאים אותו מטורקיה. אני לא יודע מאיפה מביאים היום. וזה שדות, כמו שעושים החקלאים, הם עושים מה שנקרא מחזור זרעים. הם בהתחלה זורים באותו שדה חיטה, אחרי כן זורים איזשהו משהו. במקרה הזה כמון. עכשיו, מה? כן, כן, זה משביח את האדמה, נכון. משנים, כל הזמן משנים את הגידולים. עכשיו, אם אתה לא, כשאתה מסיים את המחזור של החיטה, אם לא תכלס מרססים כמו שצריך, כדי שזה לא יצמח מחדש, אז צומחים הרבה מאוד ספיחים של חיטה, שבא הקומביין, הוא קוצר את הכל, את החיטה יחד עם הגרגירים האלה של הכמון, טוחנים את זה ביחד, זה לא מבושל, זה לא כלום, זה עדיין לא החמיץ, זה יכול להחמיץ בפסח, נכון, שלהם בטל ברוב לפני כן, אני יודע, כמויות גדולות יחסית. אני יודע, יש לי גיס שהוא
גיסי הוא מומחה גדול להדברת מזיקין. הוא זה שהמציא את הסיפור של... לא, שמעון ביטון. הוא זה שהמציא את כל הסיפור של ירקות ללא חרקים. הוא היה הבן אדם. הרים את כל גוש קטיף, באמת, זה היה מדהים הזכות שלו. הבן אדם אחד היה לו רעיון, הוא יכול היה להיות מיליונר מזה, כן? הוא לא. כי הוא נתן את הרעיון הזה ככה. והוא זה שיזם את... הוא מזמינים אותו לכל העולם בדברים האלה. אז הזמינו אותו לטורקיה שם. אני מכיר את הסיפור הזה מכלי ראשון. הם לא ידעו להשתלט על זה. ואז בשלב מסוים, אני זוכר באחד הפעמים שהרב אמר, שהיה הרב הראשי, אמר, השנה אסור לאכול כמון. עכשיו, כמובן, אני מניח שמאז גופי הכשרות לא נתנו לזה לעבור ככה. אבל זה דבר שצריך, הבעיה עם התבלינים זה שלפעמים עלול להיות מעורבב בהם חיטה. אנחנו לא יודעים. אנחנו סומכים על גופי הכשרות, ככל שגופי הכשרות הם יותר טובים ויותר זה, אז אנחנו סומכים עליהם. עכשיו, תבלינים שבגדול אין לחשוש שתבלין, גם התבלינים ברובם הם לא מבושלים, הם יבשים. אז הם לא החמיצו, גם לא צריך לחשוש שיש חמץ אליהם, כן. אז לכן אפשר להשאיר בצד. מה אי אפשר להשאיר בצד? קמח. לא קמח. קמח, דרך אגב, קמח זה ספק. קמח, עד היום, כל שנה, אני נמצא בפורום של רבנים, כל שנה דנים בדעים קמח רגיל, זה חמץ או לא? זה אם אוכלים אותו, אתה פתרת את הבעיה. לא, נכון, אבל אני אומר, אני לא רוצה למכור, אני לא רוצה להשאיר. פעם היינו אומרים קמח זה חמץ, אבל לא בטוח. כי מרטיבים את זה קצת, והרטיבות היא כל כך מעטה, כי אם לא מרטיבים, אז זה לא חמץ. הנטייה היום להגיד שרוב הקמח הוא לא ממש חמץ, אבל ודאי שלא להשאיר קמח, ומי שרוצה בכל זאת יש לו כמויות, שימכור אותו, ישים אותו בצד. אבל אבקת מרק זה ודאי חמץ, כל מיני תערובות, ברור, פסטה, עדיף לא להסתמך על המחירה. שקדי מרק ודאי, חמץ גמור. חמץ גמור. כן, עכשיו שוב, האם להשאיר חמץ גמור, בירה, האם להשאיר חמץ גמור בפסח ולמכור אותו? התשובה היא שעדיף שלא. לאדם הפרטי עדיף שלא. מחירת החמץ איזושהי הרמה מסוימת, שהיא בסדר לפי ההלכה ואנחנו סומכים עליה, אבל זה בעיקר למוסדות, לבתי חרושת, למרכולים גדולים שהם לא יכולים. יש הרבה בעיקר בצד החרדים, רואים שמקפידים שלא לקנות בכלל אחרי הפסח, לא לקנות חמץ שמכרו אותו, לא לקנות אותו. וכתוב, אתם תראו בהרבה דברים כתוב, נטחן אחרי הפסח, או משהו מהסוג הזה. אפשר להקל בזה, זה סך הכל דרבנן, אנחנו סומכים על כל הרבנים, לכל הדורות שסמכו על זה, אבל אם אדם יש לו את זה ואת זה, שיקנה בוודאי את מה שנטחן אחרי הפסח. אנחנו סומכים על... עדיף לא להשאיר שם את זה? עדיף לא להשאיר חמץ גמור. עדיף, אני אומר שוב, מדייק במילה. עדיף, אם יש לך כמות יחסית גדולה, אז קודם כל כדאי עכשיו להתחיל לשתות את כל הבירות ואת הפסטות, אבל עדיף לא להשאיר. שתייה חריפה, תלוי מה. אפשר לתת דגמה של שוק וסופר. נכון. טוב שהזכרת לי, כל שנה אנחנו... אחרי הפסח הוא עושה משלוחים. כן, לא, הוא מוכר את החמץ, הוא מוכר. נכון, כל שנה אני מעביר לו באמת את ה... זה אותו מהסופר. הדוגמה, כן, רק הכניסה היא דרך מועצה אזורית שדות נגב. תביא להם גישו. טוב. סולת זה גם. סולת זה קמח. ביום יום, איך אמרו מזה? לברור? שאלה קשה מאוד. אני אגיד לך איך אני בורר. אני פותח את החבילה, מסתכל עליה טוב, אני לא מעביר גרגיר. אם החבילה סגורה, אז אם היא נגועה, אתה תראה את זה. אבל להסתכל טוב, יש כאלה ש... לא, זה לא. אתה תראה אותם רצים.
הם עושים תחרות ריצה שם, האלה. באמת, כאילו כשיש, זה נגוע, רואים את זה יחסית מהר, אבל לא לזלזל, להסתכל היטב. הבעיה היא שאי אפשר לנפות את זה. זה הבעיה. כי החרקים הם גם כן בגודל, הם יכולים ליפול... היום כבר יגיד לא יודעים על זה לנפות. כן, אנחנו קונים קמח מנופה, ברוך השם. מה הגדרה של קטנית? אז קטנית, חשוב להגיד, קטנית זה לא מה שמגדירים מבחינה בוטנית קטנית. קטנית מגדיר הרמב"ם כל גרגיר שהוא הפרי והוא גם הזרע. שאותו אוכלים וגם דורים בדיוק. אגב, זה גם תפוח אדמה ככה. תפוח אדמה, אתה אוכל אותו? תשתול אותו, הוא הזה, שועית. אתה יכול לאכול אותה, תשים אותה במים עם צמר גפן, נגדל לך. חומוס. לא. לא. לגזר יש זרעים, אני חושב. לגזר יש זרעים. עגבניות יש להם זרעים. כמו מפעל בתקומה של זרעים של עגבניות. זה מפעלים מאוד מאוד יוקרתיים. מה? חוות הזרע. לא חוות הזרע, הנגבי יש לו, לא משנה, אני לא יודע מה יש להם שם. על כל פנים, זה ההגדרה. לכן זו הגדרה מאוד רחבה יחסית. עכשיו, החיטה בעצם זה גם כן ככה, כל 5 מיני דגן הם גם כן כאלה. החיטה עצמה היא גם הזרע וגם הפרי. אבל זה כבר גדר נוסף, כי זה 5 מיני דגן שהם יכולים להחמיץ. אורז אותו דבר, כל הדברים האלה, זה הגדר של קטנית. אורז זה קטנית. זה לא קטנית בוטנית. הביולוגים יגידו לך, זה לא קטנית. אבל אני אומר, מבחינת ההלכה, זה הגדר של קטנית. יש באתר של כושרות לגבי קמח. קמח לבן, קמח מלא, קמח שיפון 70 או 80%. לא, הוא יגיד לך ודאי שזה חמץ. אפשר להשאיר בבית למכור. מה הסיבה, מה ההסבר? הוצזו על החיטה מים, היא אינה עוברת השריה, ואין ניכרים בה סימני חימוץ, גם כשזה הקמח. נכון, אז אני אומר שוב, אני עכשיו... מי שיכול להיפטר מזה ודאי עדיף. כן. אם יש אדם 6 קילו. לא, אבל זה מה שעכשיו הרב משה אמר, זה בדיוק הנקודה. כשהם מוצא חג, כל הסופרים לבוא לבוא. הולכים לסופר, מוצא חג, קונים את הקמח. הרבה מוכרים. בסדר, אז הנה, אני אומר, זה הכרעה נכונה. מה שקרה הרב משה, בטבלה הזאת, יש כאלה לא להשאיר, גם לא לבאר, ויש למכור. זאת אומרת, זה בביניים, זה לא בחמץ הגמור. אז זה נכון. אני אמרתי, בהתחלה מתיזים על זה קצת מים. כנראה צריך להתיז את טיפה. סומסום זה קטנית. גם כן, אפשר להשאיר בבית, זה לא חמץ, חס ושלום, למי שלא אוכל. בזמנו הרב קוק נתן הכשר על שמן שומשמין, ונפלו עליו מאוד. אמרו, מה זה צריך להיות? זה קטניות? הוא התיר את זה אפילו לא. אני אומר לאשכנזים שבחבורה יש מקום להקל בשמן קנולה. זה הרבה מצוקה לאשכנזים שהם צריכים לבשל בשמן זית. כל השמנים זה הרב ליאור. אז הרב ליאור, אני לא מדבר, הוא המקל הכי גדול. אבל שמן קנולה מכמה סיבות אפשר להקל, גם בגלל שזה לא היה בתקופת חז"ל, וגם כשלא מגדירים את זה בכלל כקטנית, וגם בגלל ההסדר של הרב קוק, שטוחנים את זה בבית הבד, זה יבש. זה בכלל לא... הרב קוק אמר, זה אין בכלל שום גזרה בדבר הזה. גם שוקולד שכתוב עליו מכיל ליפתית. אז אני יודעת ששמני קטניות מותר לנו כן. לא, אז אני אומר, פה יש כמה סיבות למה בשמן. אבל ליפתית שכתוב בשוקולדים, מכיל ליפתית, בדרך כלל זה בעילית, שהרב יעקב אריה נותן על זה הכשר. הוא אומר, לדעתי זה לא קטנית. אבל יש כאלה שמחמירים, אז אני כאילו הגון איתם, אני לא כותב ללא קטניות. אני אומר, כשר לפסח, תבין, זה לא קטניות, אבל מי שמחמיר בליפתית, שיחמיר. אני סובר שלא צריך להחמיר. כל המעדנים וכל החטיפים וגם טונה, כל זה זה מאוד מרגיז. זה משהו אחר. אני אגיד את זה וזה נסיים. זה נקודה, למי שלא אוכל קטניות, שידע שזה נקודה חשובה. מה הם עושים? לפעמים הרכיבים הם מזעריים. ואז הם כותבים בכל זאת מכיל קטניות, כי יש כאלה שמחמירים כמו באיזה... אולי בגלל אלרגיה? לא, או ליפתית, לא רק בגלל ליפתית. לפעמים יש כמות מזערית של קטניות.
אז יש כאלה אומרים, הרב ליאור אומר, רק אם זה הרוב קטנית, אסור. אם זה מיעוט, לא. יש כאלה שאומרים, 1 ב-60. לגבי במבה. לא, אז אני לא יודע כמה... בוא, במבה זה הרבה בוטנים. אבל זה קרוב ל-50-50. פעם היה יותר במבה, ועכשיו יש יותר... תירס. עכשיו יש יותר תירס. תירס אנחנו לא אוכלים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. בעזרת השם. אין לנו מניין, אני רואה. אין מניין. אבל אולי רגע אפשר לקרוא, הנה, אולי תבוא לקדיש. יש עוד אנשים?